כך הייתי אז מוכרח לפרוס כנפיים ולעוף אל מקום שבו אולי כמו הר נבו רואים רחוק, רואים שקוף. בן אדם כעץ שתול על מים, שורש מבקש. בן אדם כסנה מול השמיים, בו בוערת אש, אז דרכי עבדה חיים. את אחוזת שושנה הקימו מאיר ורותי ב-1959. הסיפור של האחוזה מתחיל עוד ב-1956. השנה בה מאיר נפצע קשה באחת מפעולות התגמול. הגעתי למסקנה, אחרי שנפצעתי קשה מאוד, ועשיתי 1.5 שנה ניסיון לחזור לצבא. אמרתי, בכל מחיר לחזור. והכושר היה טוב מאוד, אבל הדיבור וכל הדברים האחרים שצריך לעשות היו מוגבלים מאוד. הגעתי אני אישית למחשבה שאחרי 1.5 שנה שזה בשום אופן לא יכול להיות מה שעשיתי לפני הצבא. לא בשום אופן. מאיר חיפש אתגר, מטרה, איזושהי פסגת הר שיוכל להפיל אליה. ספק התאבדות, ספק רצון עז להישאר בחיים. מאיר בחר בטיול על חמור. דרך סוריה ולבנון התכוון להגיע לטורקיה. הוא קנה חמור ודאג לדרכון מזויף. 0.5 שנה התאמן עם החמור בלילות בכדי להגיע לתיאום והבנה מלאה בינו לבין החמור. הוא העריך את סיכויי ההצלחה ב-30%. הרצון לחיות היה חזק יותר. רעיון האחוזה החל לקרום עור וגידים. אמרתי, זה עצמי. הייתי עם כבשים, 0.5 שנה, 3 חודשים פה, אין חרוד. אתה רוצה להתאבד, אתה לא תתאבד, אתה תלך על ניסיון הרבה יותר טוב, הרבה יותר נכון, וגם כן זה יהיה 55% יצליח, 45% זה לא יצליח. ויכול להיות שזה 50-50. בתקופה אחרי הפציעה והכל, ותמיד השאלה הייתה אם הוא ירים את הכפפה של עצמו, והוא ירים אותה. מה אני עושה? מה אני עושה? לא בקר. חשבתי מדעים פה, מדעים שם, זה... אין מים, אין זה... טוב, נלך על בקר. כי זה היה הזעזע גדולה מאוד. זה לא היה בחישוב של הרשויות. שום דבר. הדרך הייתה עכשיו ברורה. המשימה חווה לגידול בקר. סיכויי ההצלחה היו 50, אולי 55%. מאיר החל במסע בירוקרטי מתמשך, אחר הניירות והאישורים הדרושים. בפברואר 1959 נישאו מאיר ורותי חברתו והחלו להגשים את חלומם. כשמאיר בא ואמר, לא חשבתי, חלום חיי התגשם. החלום שלי היה בקבוצה, את יודעת, בקבוצה לחלום על המושב, אבל המושב זה לא היה, שאין סידור עבודה ואין כל הדברים האלה. שיש לך בית פרטי ואת חיה. כן, ותאנים על יד הבית, לא צריך להתחרות, לקום ב5 בבוקר בשביל לכתוב תאנה בשאלה, שגם כן היא לא בשאלה, אלא אתמול לחצו עליה הרבה, אז בבוקר היא הייתה... זה היה החלום שלי. רותי ומאיר התגוררו 0.5 שנה בתל אביב. במהלך תקופה זו עסקו בהכנות לעלייה לקרקע.
באוגוסט 1959 עזבו את תל אביב, ועד שהושלמה הקמתו של הצריף, התגוררו אצל אמא של מאיר בבית אלפא. בחודשים הראשונים באחוזת שושנה, עסקו בהכשרת השטח ובסידורים מנהלתיים. במעט הכספים שהצליחו לארגן, קנו לאחר מספר חודשים את הפרות הראשונות. קנינו את הפרות מיהודי אחד מיד חיפה, מיד קורדני. והם הלכו ברגל. עם הפרות? עם הפרות, מוישלה בא לעזור, אבא וזה, הגיעו. ולפני, אבל זה לקח, זה היה איזה חצי שנה, עוד יותר אחרי יותר מחצי שנה. בינתיים היו פה בדואים שהיו פה, והם היו איפה שעכשיו, איפה שהחרוב, שם היה להם אוהל, והם היו עם הפרות שלהם, פה בשטח. התחלה 35. לאט לאט. גדלנו. אז אתה רוצה שאני אספר לך? איך שאבא שלך... כל מיני, איך שאבא שלך היה קטן, איך שהאיילה הייתה קטנה, איך שמשה ושגיא... את כל הסיפורים. לא, בכלל לא את כל הסיפורים. כן. לא נכון. ואיך שפה, איך באנו הנה? סיפרת לי איך באתם אליו. ואתה חושב שהיה פה דשא? מה אתה חושב? לא. נכון מאוד. לא היה פה דשא, ולא היה פה כלום. היו פה עצים? לא. רק הבית. גם הבית לא היה. היה לא. אחרי שבניתם. אחרי שבנינו, אבל קודם בנינו צריף. אתה יודע שקודם בנינו צריף? איזה? צריף בשביל לגור. ירוק? לא, צריף אחר. איזה? אני אראה לך בתמונות באלבום. ואחר כך הצריף שלנו נשרף. מה באמת? פחות משנה, איך אני יכולה לזכור איך נשרף פה צריף? היה עשן. אני הייתי בעפולה. אבל לא היה... בעפולה, גיל בא לעפולה, אמר לי, תחזיק את עצמך. שרפתי לך את הצריף. אבל הכל לא נשאר כלום. אמרתי, לא נשאר כלום. בבית אלפא לסבתא היה בלוק כזה, 2 בלוקים שהייתה עולה מטפסת מאחורי החדר, וכל ערב היא הייתה עולה לראות אם הדליקו כבר את הגנרטור. אם הדליקו את הגנרטור, היא ידעה שהכל כתיקון. אם באותו יום הלכו לישון מוקדם, אז היה להם טלפון למשטרה, מה קרה, למה אין אור? חשבנו שהמעיין יספק מים, המעיין גם לא סיפק מים. והפרות גם כן היו צריכות ללכת לשתות, וגם לשתות בוואדי בירה. וגם לבית זה לא סיפק, לפעמים היה צריך ללכת פעמיים ביום לשאוב, להניע את המשאבה, וזה לא היה קל. לא היה חשמל, אי אפשר היה להשתמש בשום כלי חשמל. כביסה הייתי עושה בהתחלה על המדורה. ככה זה גם היה נראה. וזהו, נו, לאט לאט, והצריף נשרף, זה גם לא היה... ולאן הייתם מחוברים בדרכים? לא היינו מחוברים, בחורף, בהליקופטרים.
אבל למה שהגענו אתם רואים. יגעת ומצאת. יגעתי בטוח, מצאתי, אני מקווה. נולדתי פה, אני אוהב את המקום, אני רציתי לגור פה, זה מאוד פשוט, לא צריך לסבך את זה יותר מדי. זה פשוט ולעניין. ואבא שלך כל כך רצה שניקח דירה בתל אביב. כן, כן, אצלו משפחה מסודרת. כן, בדיוק, מה צריך? והאמת היא שגם משה דיין וגם... כל שיצא מזה כן, משהו. אז ניתן לו את הכסף וזה ילך לאיבוד קצת. חשבו שלא יצא מזה כלום. ילך לאיבוד קצת. אף אחד לא חשב שבאמת. כן. למה לכם למשוך זנבות של פרות, אמר דיין? הייתי בטוח, אני 50%. לא יכולתי להאמין שזה יצליח. 50%, לפחות. ככה רציתי. זה הצליח מאוד. מה שיש עכשיו ראיתי בדמיוני, אבל זה בכלל לא היה ערובה, הדמיון שלי הוא בכלל לא היה ערובה להצלחה, אבל אני ראיתי את זה בדמיוני, אז זה מה שנתן לי את הכוח להמשיך ככה בית, על הגבעה, עם לא, עקשנות של אבא, וגם בזכותי. למרות שאני לא עקשנית, אז... גם בזכותנו, אנחנו שנינו עשינו, בזכותנו. או שאתה לא מצליח, אז אתה הולך לאיבוד, כן. או שאתה מוכרח להצליח. אתה החלטת שאתה... ואמא. זה הכל. אני חלומית גשם, עכשיו תתחילו לחלום ולהגשים את חלומכם.